25. 25. בעיר. בעיר. אני צריך להגיע לתחנת הרכבת. אני צריך להגיע לתחנת הרכבת. אני צריך להגיע לשדה התעופה. אני, צריכה להגיע לשדה התעופה. אני צריך להגיע למרכז העיר. אני צריכה להגיע למרכז העיר. איך מגיעים לתחנת הרכבת? איך מגיעים לתחנת הרכבת? איך מגיעים לשדה התעופה? איך מגיעים, לשדה התעופה? איך מגיעים למרכז העיר? איך מגיעים למרכז העיר? אני צריך להזמין מונית. אני צריכה להזמין מונית. אני צריך מפה של העיר. אני צריכה מפה של העיר. אני צריך מלון. אני צריכה מלון. אני רוצה לשכור רכב. אני רוצה לשכור רכב. זה כרטיס האשראי שלי. זה כרטיס האשראי שלי. זה רישיון הנהיגה שלי. זה רישיון הנהיגה שלי. מה יש לראות בעיר? מה יש לראות בעיר? כדאי לך ללכת לעיר העתיקה. כדאי לך ללכת לעיר העתיקה. כדאי לך לעשות סיור בעיר. כדאי לך לעשות סיור בעיר. כדאי לך ללכת לנמל. כדאי לך ללכת לנמל. כדאי לך לעשות סיור בנמל. כדאי לך לעשות סיור בנמל. איזה אתרים נוספים כדאי לראות חוץ מזה? איזה אתרים נוספים כדאי לראות חוץ מזה?